התמודדות של מפקד צוות היא, היא יומיומית, היא קשה גם פיזית וגם נפשית, היא שעה שעה, דקה דקה. וזיו, מכזה בערך 3 חודשים אחרי שהייתי בצוות, הבנתי שהוא יהיה מפקד צוות. וזה לא בגלל שהוא היה הכי חזק או הכי מהיר, אלא בגלל שהמכלול שלו הוא היה כזה שיכול להוביל צוות. כי היה בו את המכלול של יושר, של הדבקות במטרה, של ה... בתור, בתור מפקד יש, יש חשיבות אדירה ומשקל אינסופי לרוח שמשרה המפקד על כל, על כל הפעילות ועל הנוער בכלל. וזה הוא הצליח לעשות בלי, בלי מאמץ, ואני זוכר את זה גם כמובן לטובה. ו... כי זיו הוא לא היה מנהל בטבע שלו, הוא לא חיפש, היינו שבים 4 אנשים ואומרים מה נעשה מחר, אז זיו לא ינסה להגיד שיש לו תוכנית ובוא נעשה את התוכנית שלי. הוא יכול להקשיב להם, אם הם יעשו תוכנית בסדר הוא גם יהיה בא, ואם הם יהיו בולבלים הרבה זמן בסוף הוא יזרוק להם את הכיוון שהם יתיישרו לפיו. הוא לא טיפוס שרצה לשלוט באנשים ולנהל אותם. ובאופן אוטומטי המפקד צוות כנראה מסמן לעצמו את אלה שיהיו שם. זה מישהו שלוקח חבורה של אנשים ובלעדיו הם לא היו יכולים להגיע למקום. זיו היה בו, אני מניח ש, שאתה הכרת אותו בצורה הרבה יותר אינטימית בתור חייל. אני הכרתי אותו כבר בתור, בתור קצין. ובתור קצין, איך אומרים באנגלית? His way. זאת אומרת, הוא, אני מניח, לקח את כל מה שהוא ספג אצלכם בצוות, שם את, ה, את הערך המוסף שלו, ועם זה הוא הלך. לא היה לו קל לקבל את ה... נקרא לזה, את, ה, את המערכת. זיו, במובן הזה, היה... הוא ראה בזה הכרח מגונה, בזה, אבל הוא התחבר ל... נקרא לזה... אני חושב להוויה הפלמחניקית עוד של היחידה. זאת אומרת, לא להוויה המאוד מסודרת של היחידה, אלא עדיין להוויה הראשונית הזאת. ו- ושם הוא שחה, הוא שחה כמו דג. ואני חושב שהדוגמה האישית שלו, הביישנות, כמעט בכל, בדיאלוג ה... היומיומי הזה, ה-his way שהוא רצה לתכנן את הסדרה כזאת או אחרת, זה הוא. ואני, באחת העמדות, בלילה השלישי נדמה לי, וקשה למצוא אותם. חלק מהם מתחבים טוב וזה קשה למצוא, לא משנה, למרות שאתה אומר להם, אתה מתחבא בקובייה הזאת, אתה יכול לחפש יום שלם, אתה לא מוצא לנו אותה. וזיו לקח, כנראה היה עייף מאוד מהליכות, והוא לקח איזו מערה חפורה והסווה אותה, אבל אני הלכתי למערה כי הנחתי שמישהו יהיה שם. ותפסתי אותו כנראה תוך כדי עבודה, הוא הוריד חולצה, את החגור, שם את הנשק ותפסתי אותו שהוא נרדם טיפה ככה תוך כדי עבודה, תוך, באמצע הסוואה. ולקחתי את הנשק והתרחקתי טיפה ובאתי עם הנשק שלו, שאלתי אותו, זיו, מה קורה? אז הוא אומר, לא ישנתי ונתתי לו את הנשק ו... אבל זה סגור בינינו, זה לא עלה אף פעם מחוץ ממני ממנו בתחקיר. ועוד פעם הייתה, ומה קרה, והוא היה בלי החולצה. לא, בדיוק, אני מחפש פה את החומר להסווה, הוא ישן קצת, אבל זה בסדר, הוא חיפש את החומר להסווה. וזאת אותה תנועה, ואז כשהוא עושה את אותה תנועה, אמרתי, זה בסדר, הוא לא מתכוון, הוא התכוון לא לישון כנראה, אבל אני לא מתכוון. אז זה קשור לתנועה, אבל זה אסור, זה צריך, יכול להיות שצריך להוריד מעריכה אחר כך. היה לנו איזו התקלות מצחיקה בניסיון הראשון במבצע הזה, כי פתאום צץ איזה, צץ מישהו בשטח והוא במרחק של אפס מרחק, ממש כלום, הוא היה מין הדה, כאילו, צץ מולנו, יש מישהו מקום, איזה גאיון שהיה שם, איזה תעלה, משהו כזה מין הדה, וזה הכרח את כולנו לקפוא במקום ולהחליט מה עושים. אבל אנחנו איבדנו הרבה מאוד זמן וחזרנו הביתה באותו לילה בלי למלא את המשימה שלשמה נשלחנו. זה הייתה חוויה, כאילו זה, אני בטוח שבחוויה של רוב הלוחמים, רוב מי שהשתתף במבצע הזה, זה היה הרפק שיגמור כבר הדבר הזה, כבד לנו בגב, תנו לה תחליטו, ללך קדימה, הולך אחורה, אבל כבר תחליטו. אחרי ש... כי זה לא באמת מפחיד. אין, אתה יודע, זה בדואי שגר שם, הוא לא מאיים עליך, כן? אבל אתה לא, אף אחד לא רוצה להתגלות, זה חלק מהעניין שלנו. בלילה, בחושך, סוריה, סלעים, אבנים... בין מוצבים?
בין מוצבים, בין כפרים, קרוב מאוד, כאילו זה ממש, לפעמים זה עשרות מטרים בודדות, לפעמים זה 100 מטר, 250 מטר, זה המרחקים מהאויב שאנחנו יודעים שהוא שם. זה עדיין מייצר מתח, אין ספק בעניין. וחזרנו אחרי יומיים או שלושה, הלכנו וביצענו שוב את המשימה בקלות יחסית. ידענו, אבל בעיקר זיו ידע, לשדר כלפי הפיקוד היחידתי שדברים כאלה קורים, וזה בסדר, ואם אין... קודם כל, זיו היה אדם חכם. זאת אומרת, אינטליגנט, אדם חכם. עכשיו, זאת אומרת, היה בו שילוב מצד אחד של מקצוענות מאוד גדולה וחוסר פשרות, מצד שני, הוא יכל להיות הכי פתוח. הוא היה איתכם, עוד פעם, בעיניים שלי, מאוד סחבק, שאתה מדבר על מפקד שהיה סחבק עם החיילים. אז אני אומר לך, כי אני הייתי חייל שלו, הוא היה מפקד קשוח. הוא בעיניים שלא היה אצלו פשרות. בדרישות. ובמקום הכי קשה, הוא לא ויתר לך. זה בכלל לא האפשרות, זאת אומרת, זה מין בן אדם שאתה אפילו לא יכול, אתה מתבייש לדבר על האפשרות לרדת בסטנדרטים. אני אגיד, הרי תמיד בכל צוות יש, קוראים מקרים, חייל מפשל פה, חייל עושה שם, פה מעגל איזשהו פינה וכן הלאה. זיו, במובן הזה הצוות היה כמו אמא וזה, הוא צריך להגן על הצוות. זאת אומרת, כלפי, מה לא, לא יודע, שרה, זה מי ש... לא, אבל מהצוות הוא עשה להם, דרש את המוות. כן, כן, אבל כלפי מה, הוא... אל תיגעו לי באפרוחים שלי, גם אם מישהו פה טעה, גם אם מישהו פה עשה משהו, אתם... אני אטפל בזה, זה המנחה שלי, זאת אומרת, אני אפתור את זה. אני חושב שהדוגמה של זיו, הדרך שהוא נפל, היא זיו. זאת אומרת, הדרך לבוא ולהגיד, אני נשאר עם חיילים, שאני סיימתי את המשימה שלי, ולהמשיך איתם הלאה, בעיניי, זה הדרגה הכי גבוהה של מנהיגות, והדרגה הכי גבוהה כמעט של גבורה. זאת אומרת, אתה הרי... יכלת, ביצעת את מה שהטילו עליך, יכלת לחזור חזרה, ונשאר בחיים. הוא בעצם עמד במבחן כמעט העליון של מפקד שמנהיג. נכון, כי בעצם לאורך כל ההיסטוריה, אם אתה מסתכל, כאילו, אתה אומר, בוא נגדל את העם, את הדור הבא, את הילדים שלנו, על ערכיות ועל מנהיגות ועל... אז אתה באמת, את מי אתה זורק? בתקופת המכבים, אתה אומר, בוא נזכור את אליעזר המכבי, שהוא תקע את החנית להפיל, והפיל מת עליו, וזוכרים אותו ולומדים אותו. אם לומדים, היום לא בטוח שהילדים יודעים, זה שם מעשה אדיר. וזיו עשה בעצם את אותו דבר, רק נחבא אל הכלים. שזה, לדעתי, דרגה אחת יותר גבוהה מעל כולם, כי אתה כן עושה ואף אחד לא יודע. אני ממש מתחבר למה שאתה אומר, זה אפילו יותר מזה, זה אם... אתה יודע, יש החלטה של שנייה. החלטה של שנייה, אתה עשית אותה לכאן לכאן. היה לו זמן לעשות שיקול דעת, לתכנן ולהגיד, בסדר, ולבנות, עשינו, אני חוזר, ולמרות שהיה לו את הזמן, ואת השיקול דעת, ואת הכל, החליט, אני עם הילדים האלה, אני נשאר. נכון. ובעוד סיטואציה שאתה בעצם, זה אפילו לא גוף אורגני שלך, אתה לא... נכון. והדבר שהכי מצער, שבעצם אנחנו... מדברים על זיו 30 שנה, והכרנו אותו רק 3 שנים. בגלל המהלך הזה שהוא עשה. אתה היית בפלאג ויש שלושה צלטים, אבל אתה יודע שצוות זיו טוען בעקביות משבועיים בתוך היחידה, שהוא הצוות הכי טוב ביחידה, באותו זמן, אולי בכל הזמנים. לא קם עם משה ולא עד משה. עכשיו, היפה, א', זו טענה ש... עד היום אנחנו מאמינים בה באמונה שלמה, שלא יהיה לבנות. מצוינת לי, אני לא הכרתם אותו. לא חושב, מדבר באותו גילה, באותה סביבה. זה יכול להיות. אבל הנקודה היא שזה לא בנו על אגו של אנשים, אלא על התזמורת. אבל עכשיו... עכשיו, אני אגלה לך אולי סוד. שזה גם היה נכון? לא, שהיו עוד צוותים כאלה שחשבו את אותו דבר. זאת אומרת, יש לא מעט צוותים שחושבים, דרך אגב, היו צוותים שלא חשבו ככה, אבל יש צוותים שחושבים, אנחנו הכי טובים. ואתה חושב שאתה הכי טוב, זה בעיניי דבר אדיר. זאת
זאת אומרת, לא זיו בעצם בא עם הרעיון שהצוות שלו זה הכי טוב, זה אתם הגעתם. זה כאילו קונפליקט שהבנאדם הצנוע הזה, שלא יגיד בחיים מילה טובה על עצמו, מפקד של חבורה שכל היום מספרת שהיא הכי טובה בעולם. יש לי, אני מכיר לפחות 5 צוותים שמשוכנעים, משוכנע פנימי עמוק, שהם הצוות ה... הכי טוב ביחידה, לא היה, שלא היה מותו לא לפני, לא בזמן לא אחר. זה לא אמר, זה אף פעם לא נאמר, לא אמרו שזה על כל האינטרוול. אלא? באותו רגע אמרנו שאנחנו הכי טובים. קודם כל לא הדגשתם את זה ולכן אתם חשודים ב... בגלומניה, גם בציר הזמן. צוות זיו שידר, אנחנו לא בשביל מבצעים אגמיים. צוות זיו שידר. מאוד מובהק, מאוד מובחן, ולכן, ואני לא בטוח שזה נקודה לזכותו, לא של זיו ולא של הצוות. אוקיי. בסדר? אז אני חושב שהיוהרה שמובעת באמירה הזאת היא מאוד לא זיו, אבל מאחר והוא מפקד הצוות, יש לו פסיבית יד בזה. בכך, אין מצב, לא יכול להיות שהצוות חי איתו, שהוא מפקד הצוות 3 שנים, כן? הצוות אומר דברים כאלה, אבל זה לא שלא יודעים את זה, כן? אנחנו זוכרים במאומן את האמירות האלה מאז. והוא נותן לזה יד, כן? במקום להרוג את זה כשזה קטן, ולהגיד לכם, תתחילו לזחול. אבל הוא בטח ניסה להרוג, לא? שיתף פעולה בצורה פסיבית. שעצם היא ההתייחסות שלו, היא הנותנת. אי אפשר לעשות הפרדה בין הצוות לבין מפקד הצוות. אחד הם. זאת אומרת שהיה פה שידור כפול. אחד, הפסיביות, כאילו, זה בסדר. שיחשבו ככה, אני לא יודע מה לעשות עם זה, אני זיו. ודבר שני, זה גם קצת נוח לי. זה לא הלך ברמה אישית. צוות חשב באמת שהוא מאוד הרמוני, ובזה כוחו דרך אגב. זאת אומרת, האמירה הזאת היא על השלם ולא על החלקים. זה מאוד נכון, וההרמוניה היא גם מילה אחרת. הרמוניה, אני מסכים לגמרי. עצם העובדה שהיום 35 שנה אחרי, הצוות רובו ככולו, ובאמת אין כמעט יוצאי דופן. שהוא ביחד, ואוהבים אחד את השני, וזה כבר דור שני, ועושים פעילויות, לא טריוויאלית, לכן אני תמיד פלטתי, כאילו מאיפה באה השליפה הזאת שהיא מקלקלת את הארבודיה הזאת בצורה, כאילו איזה קוץ. עכשיו זיו היה מאוד מפקד, כמו שחזי אמר, רק ביחידה הוא יכול להיות מפקד, הוא היה משהו מאוד מובהק, כאילו, היצור הזה שהוא מהתרבות האחרת. וזה פער תרבותי, נכון? כן, אני אומר עוד פעם, זיו ידע לאן הוא רוצה ללכת, לאן הוא רוצה להגיע, היה ממש סוף מעשה מחשבה תחילה, אבל הוא את הגבולות בדק. זאת אומרת, הוא בהחלט בדק את המעטפת, אבל הוא התכנס לתוך המעטפת, הוא לא יצא מתוך המעטפת של הפעילות, בוא נקרא לזה ככה. ועוד פעם, זה כל כך מתחבר לי למלחמת לבנון, לפעילות שלו, שמה שהוא עשה. לא נכון, הוא היה מאוד קרוח, לחץ, מכל סוג, הוא היה בעם בלתי לחיץ. הוא היה מאוד בישן, לא? כן, הייתה לו מין בושה יפה כזאת. כי זה יופי של בושה שעטוף בענווה. זה בושה עם המון ביטחון עצמי שבגלל הענווה. אבל הוא לא אוהב את המערכת הרי, והוא בכלל, אתה צריך לתחזק אותו שהוא לא, לא, שהוא לא ישתחרר לך. אז ברמה האישית היינו עוטפים אותו, כאילו לוקחים אותו לאפטרים, לא בהתחנפות, אלא זה מצחיק, כאילו, אתה אומר, הוא היה סחבק, אבל זה היה אינטרס שלנו לשמור עליו. הוא חי בכל מיני צורות אצל הרבה אנשים. המסר שלו היה, הוא בעצם משהו בא להגיד פה לאנשים, לאימא כנראה, זה תודה רבה, כי הוא הציל אותו זה. הוא אומר, הבן אדם הזה, מקומו, עכשיו אני מדבר בתור דתי, מקומו בגן עדן, כי אין הרבה אנשים בעולם שיש להם, כל מי שהציל נפש כאילו הציל עולם בו, אז הוא אומר, זיו הציל הרבה נפשות. פשוט הוא נשאר חי, מזה שהוא ניהל שם את העסק וכולם חזרו ורק הוא נהרג. זיו ימשיך לחיות הרבה זמן בגלל גם הדרך שהוא נפל. הדרך שהוא נפל, יש פה, אנחנו מדברים במונחים של שנים, עשרות שנים. לא, זה לא שקרה, זה יהודה המכבי ואליעזר המכבי, אתה זוכר אותם 2,000 שנה.
קצת עצוב שאין באמת אצלנו היום גם כן כאלה. שמסמנים אותנו, מסבירים עליה, כי זה לא טריוויאלי. הדרך שזיו נפל, איך את מרגישה? זה מקל, כאילו... אני אמרתי לך מה בהתחלה, היה לי מאוד מאוד קשה. אני כעסתי, כעסתי על עמי. הוא אומר לי, הייתי עושה בדיוק כמוהו. אבל בהחלט קלטתי בתוך תוכי את העניין הזה של הגורל, כשצריך לקרות משהו, אז קורה. זה דבר, הייתי שקועה בהמון אילו. אתה עובר הזמן ואתה עובד על עצמך, ואתה מקבל לא להיכנס לנישה הזו של אילו. כי אילו המון דברים היו קורים אחרת, הכל היה אחרת. זה קרה. אוכל, לא של אילו. זה קרה בדרך שזה קרה. הדרך שקרה. הדרך שקרה, אין ברירה, הוא בן אדם. אבל זיו גם נפל בתור גיבור, בתור מודל, בתור... הוא לא חשב שהוא גיבור. לא, אבל תני לי להציג את השאלה אחרת. אבל עצם ההתנהגות שלו, התוצאה, זה שאין למעלה ממנה. על זה צריך לקבל צלש. זו דוגמה שצריך להראות אותה. דוגמה של לקפוץ לטנק בוער, זה בנאלי, זה אוקיי. זיו לא עשה את זה בשביל צלש. מה? הוא לא עשה שום דבר בשביל צלש. בדיוק, בדיוק. אם הוא היה חי, הוא לא הלך לקחת את הצלש. הוא לא היה מגיע לטקס, לפי דעתי. בטוח שלא, הוא בטח היה הלך לזה הצגה טובה.